היא לא בבית, אבל היא לא יודעת. התקשרו לי, מה יכול להיות? יכול להיות שהיא לומדת היום. מה היא לומדת? אה, מלמדת? לא יודעת. זה קורס. יכול להיות שיש קורס עכשיו. כדאי לזה שרוצים להיות לי. מה, שמת לי סוכר או מה? לא שמתי לך כלום. לא יודעת, כאילו, הוא גם מצוין, זה לא שאני מרגישה מי יודע מה טעם, אבל כאילו. טובה, טובה. יש לימון? על האף נראה לי. לא יודעת, פה לא נראה לי שיהיה. יש. אולי נדבר על מלאכות. Evergreen.
לא יודעת, הוא עמד כל הזמן בחוץ. אני לא יודעת אם הוא טוב כבר. תמוע. אין חלב. תרוקת גדר. לא יודע, אבל אחי מתושטן. Thank you.